אותו דבר, התכוננו כמו שצריך לאימונים, אמרו למה לא יודעים אותי על כל השבת. אבל הם התאמנו ולקחו את ההליך הזה ברצינות רבה, כיף לראות אימהות מדהימות כאלה. בכל קבוצה... אימא! אימא! בכל קבוצה יש לנו מורה למתמטיקה. בכל קבוצה. ויש עוד כל מיני אחרים. ואני אומר לכם, כמישהו שעבר המון שנים רק עם גברים, שנים, שנים, שנים רבות עבדתי עם גברים, בשנתיים האחרונות אני עובד עם נשים, זה בכלל לא דומה. משהו אחר לגמרי, זה אנרגיות אחרות, זה דרישות אחרות, וקשה להגיד לספורטאיות כאלה לא שום דבר, מפני שהן פשוט נכנסות לעניין הזה, מבטחות על שעות בית, אימונים עד 12 בלילה, ושהאימון מסתיים הם עוד רוצות להישאר. אוקיי, מספיק בדיבות הדיבורים ונתחיל את הדקל. יש לנו פרורטה מיושב ראש ליגה תממנת הארצית אופרה, בא ללמוד את האירוע ואני מזמין אותה לשולחן הפרסים. מסתפיים לאופרה. יש לנו פה את יעל, יושב ראש ועדת חינוך.